זה אנחנו הבנו את הריקוד בצורה ישירה, הבנו נכוחה את הריקוד בצורה ישירה, וזה הזמן שאנחנו עוברים מדרך ההכנה לדרך הראייה, שהיא הדרך השלישית. בשלב הזה אנחנו מימשנו, הגשמנו ראייה ישירה של הריקוד. אז זה בעצם מסביר את ההסבר הזה, הוא תואם למנטרה שנמצאת בסוטרת מהות החוכמה. אנחנו אומרים גאטה, גאטה, פארה גאטה, גאטה דרך הצבירה, גאטה דרך ההכנה, פארה גאטה דרך הראייה. אז זמננו תם להיום, משה אומר שזה מה שהספקנו לעשות היום, וזה נותן לנו תמונה בערך של מה אנחנו עושים בקורס של המעמודה. אז אחרי שדיברנו על הנושאים האלה, אנחנו עומדים להתחיל במעמודה. אבל צחוק בצד, הנושא הזה הוא קריטי למעמודה, למדיטציית המעמודה. כי בעצם במדיטציה על המעמודה יכול להיות שיהיה הבדל מסוים בתודעה, בסובייקט שמודד על המעמודה, אבל מבחינת המושא זה בדיוק אותה מושא, או בדיוק אותו מושא. המושא הוא הריקוד, ואין שום הבדל בריקוד בין מדיטציה עם מדיטציה אחת למדיטציה אחרת. זה בדיוק אותה ריקוד. אוקיי, בואו נעשה את ההקדשה. עמוד מספר 30. בזכות חסד זה לא עשיג במהרה את מצב הריקוד, ולהוביל למצב זה כל המלמדים אחד אחד. לא תודעת הערה הילאית לקראת הערך שיותר נולדתי בלב, וזו שנולדה לא תתנוון ותזכר עוד ועוד. בארץ זו המוקפת רכסי המושלגים, מקור הרווחה והעושר ללא יוצא מן הכלל. אבל לא כדשבר הרב העוצמה, טנזינגיאצו, לא תוותר על קץ הקיום. כמו שמנשיר שריפה זה רוח וגם שמה את הבדרה, בואו נכונה את הדברים כפי שהם. כך הקדיש אף אני את כל פוטנציאל לזכות הזה בדרך הטובה ביותר, לא יהיו הם לי למופת. הקדיש את כל חיוביות השורש הזאת שלי ושל אחרים, והקדשה שכל הכובשים החולפים מעבר בשלושת הזמנים, היא ללוח הטובה ביותר. לו יהי בכוחי לעסוק במעשה הבודיסטפה נעלים, לו תשגשג תורתו של הבודה והמחזיקים בה יישארו לעד, לו יזכו כל הנודדים באושר וברכה, ולו יתממשו כל מטרותיהם הזמניות והמוחלטות. היא נכללת במה שקרה. שזה נדיר, תנדה. שמעת שתנדה קונזו נגיעו על צ'יפטן, לא יודע, שזה סניין טקסט שסוג'ן שיעור, וואלה. שזה טקסט שסוג'ן שיעור, אין, תדי, נגיעו עם קונזו, שזה צ'וניס, עם קרסה גורסים, לגרוע.